אני אעשה ממך נעלי בית! או שטיח לרצפה, או... או... מה אתה עושה כאן לכל הרוחה? מי אתה? אני פה גדול! פה גדול רעב נורא! אני מבין, אבל אין לי אוכל. לך, לך מכאן. לא הולך, נשאר. פה גדול רוצה אוכל. רעב מאוד מאוד. כן, בעצם אני נזכר שאולי יש לי מלאי קטן בארון המטבח שלי. רוצה לראות? בואו נראה מה קורה שם. לא, דרדסבא אומר תמיד חכו לי. פה גדול אוהב אוכל. לבריאות. ועכשיו אם לא אכפת לך, פה גדול לא שבע, עוד אוכל. אבל אין לי עוד אוכל. יש כאן אוכל! לא, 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 זה החתול שלי! אוי ואבוי, אני מרחם על חתול! הוא אמנם רשע, אבל... אם תאכל את החתול הזה, יהיו לך פצעים על כל הגוף, וגם תתחיל לילל! לילל? גדול רעב! איפה יש אוכל? בעזרת הביריון הזה אני אגיע אל הדרדסים. טעים בבטן בפנים! יש לי רעיון בגדול. אולי אתה רוצה שאני אכין לך ארוחה טעימה באופן יוצא דופן? מהר! מרק דרדסים. מרק מה? מרק דרדסים. מה? צריך לחזור מהר לכפר. כן, זה רעיון מצוין. אמרתי לכם. מעניין אם יש כאן משהו טעים.